את קרובת משפחה של הנשם? לא, אדוני. שמי היה לואיזה אז. פגשתי את אליהו בביתו של עורך דין מתת יסקר, שאסף אותי ברחוב אחרי שהצלחתי לברוח מהגיהנום ההוא. עורך דין קאפ נתן לי מקלט עד שהעלו אותי בסוף על אחת האוניות לארץ ישראל. הייתי נוכחת מתי שהוא גילה על מותם של אמו ואחותו. והיה לו אקדח. כבוד השופט. אבל דודו וזלו, נו, קרימן. פשע. אנחנו לא משטרה. תרבס משותה, תזרה, תזרה, תזרה. אליהו! זה היה דודם זה נצ'פר ויצנוי. לואיזה. משפחה? אתה משנה את השם או משאיר אותו? נורא. שם? ברקוביץ', אליהו. numele avocatului Carp de la București. Bishem urech din Kach mi Bucarest. Vreau să depun o plângere. Ne o țele agiș tluna. Vreau mandate de căutare pentru toți acești criminali. Să vei hipus le cola poșima ele. Bucovina, Transnistria, Iași, București, Bucarest, Chișinev, Odessa. Odessa. Marșurile. Ați adot. Și grajdurile morții. Tira hazirim. Violurile. Aones. Ostași, ofițeri, poliție. Chelim. הקצינים, המשטרה. תרבה גסית שז'ודקץ. אתם יכולים למצוא אותם ולשפוט אותם. אנחנו בונים כאן מדינה, תחת אש צלפים. ואתם מצפים שאנחנו נתעסק עכשיו בניירות הנשענים האלה? אתם רציניים? אנחנו רוצים צדק. Asta la București. Uitați ce a fost, Elie. Eu m-am uitat. Ai șahakti. Sigur. Ca și colegii mei de cort. Averim. Vreau să iute ce... Gamem. Vrei să mă faci, cum se spune în ebraică, un evreu nonoscut? A Yehudia Hadash? Care lasă în urmă trecutul? האם היית אומרת שהנאשם פשוט לא היה מסוגל להתמודד עם המצב כאן בארץ ותכנן את עזיבתו מההתחלה? לא. אליהו לא תכנן דבר. שום דבר.
רוב העולים מהמחנה היו עדיין מאוכפלים, עדיין באלה מכך שנעקרו, נרדפו, ואיבדו את החיים הקודמים. מה את עשית למענו? לא מספיק. והמכתבים לרומניה? מכתב אחד, לחברו היחיד יוסף. וקניתי את הבול. אני מודע. אלי? שטיון דאסטה. יודע. מי? סטנסקו. הוא יטל. אלי. לשכוח. המנצ'רקט. דינגרו. דרקו מרוונית. על יהודי החדש. אני יודעת מה שעבר עליך, אלי. כולנו עברנו את זה. כולנו כמוך. שם קוצוצי קרימינלי. לא. תמר. אני יודע. המשתיעו דלן צ'פוט. וצ'ינול נוסטרו. שעקום שתיעו דסה סקונדה. שילך לגיהנום. אנחנו גיהנום. אנחנו, לואיזה. תמר. ישו את חוז'ר במחסי... קשישים. הסכבת את שתי לא יכולתי, ניסיתי. אבל מה שתפס אותו היה חזק מדי. הוא לא היה ממש חייל למופת, אה? מי כן? את מצדיקה עריקה? לא. אבל אליהו חזר. אחרי שהרק שוב מצבא אחר. אחרי שעשה. מה שלא הצליח לברוח ממנו. Thank you.